שלום חברים, אני סווטה, מסווטה דיין סורפ. מה שלומכם? שלומי מצוין. היום אנחנו נדבר על עלות הסבון. עלות הסבון מורכבת מכמה פרמטרים, מכמה דברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון בשביל לחשב את עלות הסבון. אוקיי, קודם כל זה חומרי גלם. חומרי הגלם זה חומרים שאנחנו משתמשים בהם בשביל ליצור את הסבון, לעשות אותו. בשביל זה אנחנו רוצים שיהיה לנו מתכון מול העיניים עם כמויות מדויקות של שמנים, חימות, נוזלים, תוספות שאנחנו משתמשים בהם. דבר הבא שאנחנו צריכים לקחת בחשבון זה ציוד. ציוד זה משקל, בלנדר, תרמית או כל ציוד אחר שאנחנו משתמשים אותו לצורך ייצור הסבון. אחר כך באה האריזה. האריזה, איך אנחנו אורזים את הסבון, אם אנחנו אורזים אותו בכלל. דבר הבא שצריך לקחת בחשבון זה הוצאות נלוות. מה זה הוצאות נלוות? זה פרסום, שיווק, מיתוג, אם אתם מתכוונים לעשות את זה. אם לא, ועשיתם סבון חד פעמי ואתם רוצים רק לחשב את העלויות, עוד יותר פשוט, לא ניקח את זה בחשבון. ודבר אחרון, שאנחנו שוכחים לחשב אותו בעלות הסבון, זה עבודה. זה זמן העבודה שלנו. הוא עולה כסף. בסדר? לא משנה אם אני עובדת ביום, בלילה, בבוקר, בסופי שבוע, בחגים, בזמני הפנוי, אני משקיעה את הזמן הזה בשביל לעשות את הסבונים. אוקיי, אז בואו נעבור אחד אחד. נתחיל מחומרי הגלם. חומרי הגלם זה מרכיב בסיסי, כן? זה מרכיב עיקרי בעלות הסבון. לצורך הדגמה של עלות הסבון, עלות ייצור הסבון, ניקח סבונים שהכנו אני והבן שלי, אתם זוכרים את הסרטון הזה? לינק לסרטון מתחת לסרטון הזה, ועכשיו למעלה אתם רואים, יש כזה איי, תלחצו, אתם יכולים ישירות לעבור לסרטון המדובר. קיבלנו סך כל 8 חתיכות. נתחיל מהמתכון, אתם רואים את המתכון עכשיו כאן, מתכון של אותו סרטון. שמן זית, שמן קוקוס, חימצ'יה ושמן קיק, אלו השמנים שהשתמשנו בהם לצורך עשיית הסבון. שמן זית 280 גרם, קוקוס 140, חימצ'יה 230 וקיק 50. חשוב להבין שכשאנחנו רוכשים את השמנים, אנחנו רוכשים אותם לרוב לפי הנפח, לפי הליטרים, חצי ליטר, 200 מיליליטר. כשאנחנו מחשבים את המתכונים שלנו של סבונים, אנחנו מחשבים אותם בגרמים. מאוד חשוב להבין שגרמים של שמנים זה לא מיליליטרים של שמנים. סטנדרט של הגרם זה מיליליטר של מים. כמו שאתם יודעים, שמן צף מעל המים. זה אומר ששמן יותר קל מהמים. זאת אומרת, משקל הסגולי שלהם שונה. לא רוצה לבלבל אתכם במושגים קשים, אבל תבינו שגרם של שמן בגרם של המים זה נפחים שונים. ברור לנו שאם אנחנו מודדים בנפחים, החישוב שלנו יהיה לא נכון. אנחנו צריכים לחשב בגרמים. אוקיי, אז כמה גרמים זה? ליטר של שמן זית, שמן קוקוס, שמן קיק וחימת שיה. הליטר של אותם השמנים או חימות יכול לשקול בין 920 ל-950 גרם. זאת אומרת, בשביל שיהיה לנו מוח לחשב, ניקח סטנדרט של 950 גרם, שזה ליטר של כל שמן. כשאני רוכשת שמן זית, אני קונה אותו ב-32 שקל לליטר. בסדר? סתם מצאתי, לא במבצע. עכשיו בא ערך משולש. לא ללחץ, זה פשוט. תאמינו לי. אוקיי, אם ליטר של שמן זית, זה 950 גרם של שמן זית, שעולה 32 גרם, כמה עולה 280 גרם של שמן זית שיש לנו במתכון. ערך משולש, 280 כפול 32 לחלק ל-950. אנחנו מעגלים את זה ל-9.5, יוצא לנו ש-9.5 שקלים עולה לנו 280 גרם של שמן זית. יש? עכשיו, שמן קוקוס. שמן קוקוס קונים פחות או יותר 50 שקל לליטר. אוקיי, עוד פעם, ליטר זה 950 גרם, שעולה 50 שקלים, גם עולה 140 גרם, כמו מתכון שלנו. אז עושים 140 כפול 50 חלקי 950, מגיעים ל-736,
נעגל את זה לשבע וחצי, יוצא ששבע וחצי שקלים עולה שמן קוקוס במתכון הספציפי הזה. הבא בתור, חימת שיה. שיה 50 שקל לליטר. ליטר זה 950 גרם, 950 גרם עולים 50 שקלים, 230 גרם עולה X, עושים ערך משולש ומקבלים 12.1. נעגל את זה ל-12 שקלים. הגענו לשמן קיק, אותו ערך משולש, אנחנו מגיעים ששמן קיק עולה לנו 5.31 ו-5.3, נעגל את זה. אוקיי, אלו השמנים והחימות שיש לנו במתכון. נתקדם למים. מים מזוקקים, ליטר עולה 10 שקלים, 210 גרם כמו במתכון עולה X, X שווה 2.1. ערך משולש שוב, נעגל את זה ל-2. סודה קאוסטית. סודה קאוסטית קילוגרם עולה 20 שקלים, 92 גרם, 1.8 שקלים. נעגל את זה עוד פעם ל-2. אז סך הכל יוצא לנו עלות של חומרי הגלם. בינתיים עוד לא הגענו לשמנים היתרים, 38.3 שקלים של המתכון שהכנו בסרטון ההוא. נוסיף את זה שמנים היתרים. שמנים היתרים, שני בקבוקים של 15 מיליליטר, קניתי אותם בסופר פארם במבצע, ראשון שני ב5 שקלים, יצא לי 32 שקלים שני בקבוקים. מוסיפים 32 ל-38.3, יצא לנו 70 שקלים. 70 שקלים אנחנו מחלקים ל-8 חתיכות, כי חילקנו את הסבון ל-8. זוכרים? חומרי הגלם של אותו מתכון עלו לנו 8.75 שקלים לסבון אחד. נקסט! בואו נתקדם. דיברנו על חומרי הגלם. עכשיו אנחנו נדבר על ציוד. אם אני רוכשת את הציוד במיוחד בשביל לייצר את הסבון, או שאני משתמשת במה שיש לי כבר. נגיד משקל, יש לי משקל במטבח, אני משתמשת בו לבישולים ולכל מיני דברים אחרים, אחלה. אם אני רוכשת את המשקל, במיוחד בשביל הסבונים, אני צריכה לקחת את עלות המשקל ולחלק את זה למספר החתיכות שאני מכינה ולהוסיף את העלות הזאת לעלות הסבון. כמובן שמי שעושה סבונים כתרביב לא יקנה משקל במיוחד לסבונים. אם יש לי בלנדר ישן במטבח, שאני כמעט לא משתמשת בו, ואין לי צורך בו, אני אשתמש בו לסבונים. אז יוצא לי עלות אפס, כי רכשתי אותו לפני, ועכשיו אני אשתמש בו פשוט. תבנית. כמו שבסרטון שלנו השתמשנו בקרטון חלב, אתם זוכרים. וזה נפלא, כי זה חינם. ואם אני עושה סבונים ואני מתכוונת לעשות אותם עוד ועוד, אז אני כבר צריכה תבניות מקצועיות, תבניות סיליקון. אז גם זה צריך לקחת בחשבון. תבנית ממוצעת סיליקון של 12 חתיכות עולה פלוס מינוס בין 60 ל-150 שקלים. לקחת את העלות הזאת, לחלק אותה במספר החתיכות שאני מכינה בהן, ולהוסיף את זה לעלות הסבון. מה עם הוצאות נלוות של פרסום, שיווק ומיתוג? הדברים האלה עולים כסף, צריך לקחת בחשבון אם לעשות את זה בכלל. הנה, לגבי האריזות, יש עכשיו רץ פה לינק של סרטון שצילמתי על אריזות, אריזות יקרות, אריזות מתכלות, אריזות זולות, שתבחרו, יש לי 3 סרטונים בערוץ שלי, תבחרו מה שמתאים לכם, תצפו, תחליטו כמה אתם רוצים להשקיע. אוקיי, כאן למשל יש גם חוט בסבון, יש לי אריזת ניילון אקולוגי נצמד, ויש לי כאן רשימת מרכיבים. האריזה הזאת, הניילון הנצמד הזה, אני קניתי אותו, אני אחשב אותו גם כן לפי יחידות של סבון, והחוט, אם קניתי אותו במיוחד לסבונים, אני אחשב אותו גם כן. אם מטר של חוט עולה 5 שקלים, ואני משתמשת בו ב-20 סנטימטר של חוט, אז אני מחלקת 5, אני מחלקת ל-5, כי 20 זה 50 ממטר, יוצא לי שקל. החוט הזה עולה שקל לכל סבון תוספת במחיר. ואחרון חביב, עבודה. עבודה עולה כסף. חברים, זה עולה כסף. להכין סבון קילו, 5 קילו, לשקול אותו, לשפוך אותו, לחתוך אותו, ואחר כך להחתים אותו ולייבש אותו, כל זה עולה כסף. היום בממוצע, במשק ישראל, עלות שעת עבודה 40 שקלים. אז
אם אנחנו ניקח בחשבון שהכנו 8 חתיכות, יוצא לנו 5 שקלים תוספת עבודה לחתיכת הסבון. אם זה תרבי וזה מתנות לבני משפחה, אחלה, נהניתי, לא בזבזתי זמן, פשוט עשיתי את מה שאני אוהבת לעשות, וזה מתנות סך הכל מכל הלב. ואם אני מתחילה לתמחר את הסבונים שלי, כי אני רוצה למכור אותם באיזשהו שלב, אז ל-8.75, אתם זוכרים את חומרי הגלם שקישבנו בקודם, אני צריכה להוסיף עוד 5 שקלים של עבודה של סבון. אז יוצא לי 13.75 שקלים לסבון, זה עבודה בחומרי גלם. לא לקחנו בחשבון ציוד, כי יצאנו מהנחה שהציוד כבר היה לנו, תבניות כבר היו לנו, לא עשינו מיתוג ולא פרסום ולא שיווק, פשוט לקחנו את המינימום של מינימום של עבודה ושל חומרי הגלם. עולה השאלה, איך אפשר להוזיל את הסבונים שלנו, איך, מה אפשר לעשות בשביל שזה יהיה יותר משתלם כלכלית לייצר אותם, וכמובן להרוויח יותר. אם אנחנו מוכרים סבונים אחד אחד, צריך לקחת בחשבון שיכול לקחת זמן עד שאנחנו נמכור את הסבונים האלה. ולא להכין עכשיו 500 מאותו סוג, להכין כל פעם 20, 50, 100 מקסימום. חוק המימון וחוק הכלכלי של תכנון של תהליכים כלכליים בחברות אומר שהחומרים, התוצרים צריכים לזוז. אסור לאגור סבונים ולעשות מלאים בלתי פוסקים של כל מיני סבונים, כי גם להם יש תוקף. סבון בין 4 חודשים נראה ומריח טוב יותר מסבון בן שנה, ולמכור אותו הרבה יותר קל. הוא מבריק, הוא מריח טוב, עם הזמן תלמידים הסבונים מאבדים את הריח בשכבה החיצונית שלהם, ואנשים מה לעשות, קונים סבונים לפי הריח, עושים כזה דבר, איזה ריח תביא לי. ואם בן אדם עושה מה זה, אז הוא פחות רוצה לקנות את הסבון. מה לעשות, בארץ אוהבים לקנות לפי הריח. אז איך אנחנו מוזילים את הסבונים שלנו? איך אנחנו עושים את העסק רווחי? ככה, קודם כל אנחנו מתחילים לקנות את חומרי הגלם בכמויות גדולות יותר. כמה שיותר אנחנו קונים, ככה פר 100 גרם של חומר גלם זה נהיה זול יותר. למשל, אם אני קונה שמן קוקוס בסופר בליטר, אני משלמת 60 שקלים. אם אני באה לספק של חומרי גלם לקוסמטיקה, אצלו אותו ליטר עולה 45 שקלים. אם אני קונה 5 ליטרים אצל אותו ספק חומרי גלם, המחיר כבר יורד ל-35 שקלים. הורדנו בחצי את מחיר של עלות של חומרי הגלם, במיוחד שמנים מטריים. שמן טרי ב-15 מיליליטר יכול לעלות 30 שקלים. יחד עם זאת, אם אנחנו קונים אצל ספקים של חומרי הגלם 100 מיליליטר, יכול לעלות רק פי 2 במחיר, ויהיה שם פי 10 בכמות. חברים, קחו את זה בחשבון. כל דבר שקונים בכמות גדולה יותר, מוזיל לנו את העלויות הסופיות של הסבון. ואז העלות הגולמית של חומרי הגלם, שזה עיקר העלות שלנו של סבון, יורדת מ-8.75 ל-4 שקלים, פחות או יותר, שוב, תלו במתכון שלכם ותלו באיזה שמנים אתם משתמשים בהם. אבל הרעיון שלי ברור, המסר שאתם צריכים לקבל זה לקנות חומרי הגלם אצל ספקים של חומרי הגלם לקוסמטיקה, ויש כמה טובים בארץ, במרכז הארץ, וגם בצפון בדרום עושים משלוחים. אין לי ספונסור של התוכנית הזאת, של הוידאו הזה. בשורה התחתונה, אם אנחנו מכינים בבת אחת, לא קילו, אלא 2 קילו, או 3 קילו של סבון, ורוכשים החומרים בשבילו, לא בחנות, לא בסופר, ולא בחנות הטבע, איפה ש-50 מיליליטר של שמן קיק עולה 40 שקלים, אלא הולכים לספקים של חומרי הגלם לקוסמטיקה, אנחנו מורידים גם את העלות של חומרים, וגם זמן של עבודה. כי להכין קילו או 3 קילו של סבון, זה בדיוק אותו זמן עבודה. בנקודה אופטימית זאת, אם יש לכם עוד שאלות, המלצות, או אם שכחתי משהו, גם אני בן אדם, תכתבו לי בתגובות מתחת לסרטון.
אתם יכולים לעבור בין חלקים של הסרטון בלוח הזמנים של הסרטון, לראות ולחזור כמה שפעמים שאתם רוצים, רק על החלק שאתם אוהבים, רק על החלק שאתם מסתבכים אותו, רק על החלק שיותר מדבר ללבכם. תכתבו לי שאלות מתחת לסרטון, אשמח לשתף אתכם, אשמח לספר לכם ואשמח לכוון אתכם, כי בסופו של דבר לא אני המצאתי את הגלגל. הגלגל כבר קיים. החוכמה היא לנסוע ולנצל את הגלגל הזה כמה שיותר לטובתנו. שיהיה לכולם יום טוב, יום מוצלח, תכינו סבונים ותיהנו מזה. אז ביי בינתיים ויום טוב. ביי.